I am Ami Ben Zion and this is my moment. הסיפור עם החברה של הבת שלי, היא גדלה בבני ברק, בבית חרדי לגמרי. היו לה חברות לא טובות. היא סיימה ללמוד בסמינר, והם משכו אותה למקומות לא טובים. ולאט לאט התחילה לרדת מכל המצוות שיש. לא שבת, לא חגים, לא כשרות, שום דבר. כלום, כלום, כלום. אבל על דבר אחד היא לא ויתרה, על הצניעות. את הצניעות היא שמרה בכל מחיר. זאת אומרת, שרוולים ארוכים, סמלה ארוכה, הכל מכוסה. שבוע לפני המלחמה ב-7 אוקטובר, חברות שלה מתקשרות ואומרות לה, בואי נלך למסיבה שיש בנובה בדרום. היא אמרה, אין בעיה, אני אבוא איתכם. לקחה תיק, שמה את הבגדים ונוסעת לדרום למסיבה בנובה. כל הלילה היה שירים, תזמורת, אוכל, והנה בבוקר בשבת ב6:30 בבוקר התחילה מתקפה של המחבלים על מדינת ישראל. מחבלים נכנסו, תחנה ראשונה באו למסיבה בנובה. חברות שלה, חלק נרצחו, חלק נחטפו לעזה עד היום הזה. היא, שראתה את כל הזוועות, שכבה על הרצפה, ראש באדמה, והיא צועקת, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ומתחננת לקדוש ברוך הוא ואומרת, אם תציל אותי מהמקום הזה, אני מבטיחה לך, אני אחזור בתשובה שלמה, רק תציל אותי מהמקום הזה. והנה, לאחר דקה, מחבל חמאסניק מתקרב אליה עם הקלצ'ניקוב. היא מסתכלת עליו והוא אומר לה, גברת, מה את עושה פה? איך הגעת לכאן? את לא קשורה לפה בכלל. תסתכלי את כל החברות שלך, איך שהן נראות ואיך שאת נראית. איך הגעת לפה? לכי הביתה. והיא אומרת לו, אבל אני מפחדת, יהרגו אותי המחבלים. אבל אין לך מה לדאוג, אני אשמור עליך, קומי. היא קמה, מוליך אותה לאט לאט בין כל המחבלים. כל המחבלים מסתכלים עליהם, הם חושבים שהוא חוטף אותה לעזה. לא אמרו כלום. הוא מוציא אותה מאזור הקרבות למקום שטח נקי סטרילי, ואומר לה, מפה את יכולה ללכת, אין אף אחד שיגע בך, תברחי מהר, לכי הביתה. היא ראתה שם הרכב, ביקשה ממנו שיקח אותה, הביא אותה הביתה לבני ברק ביום שבת קודש בצהריים. הגיעה הביתה, לא יכלה לדבר, הייתה בטראומה. חודש ימים, בוכה יומם ולילה על כל מה שהיא ראתה, על החברות שנרצחו ונחטפו. אמא שלה הצדיקה אמרה לה, ביתי היקרה, תדעי לך, זה לא היה מחבל, זה היה אליהו הנביא. הקדוש ברוך הוא שלח את אליהו הנביא להציל אותך, רק בזכות שאת שומרת על הצניעות. כמובן שהילדה הצדיקה הזאת חזרה בתשובה שלמה, קיבלה על עצמה לשמור את כל המצוות שיש לנו בתורה, והיא מתפללת לקדוש ברוך הוא שיציל, שיחזיר את החברות שלה חטופות בעזה, יחזיר אותם הביתה, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יושיע אותנו מכל הצרות שיש בארץ ישראל. אמן.